שלי. יש לך ראש של בחורה ואתה בחורה, בחורה, כמו שהילד המתוק ההוא אמר לי בערכה, את בחור, בחורה, או להפך בחורה, בחור, כי מהתחלה מפחיתי בערך נשים. מה אפשר לעשות? אבל הראש המסובב שלך עושה אותך לגור עם בחורה. היא אולי בחורה, בחור באמת, אבל אתם לא מדברים על זה. מנהלים חיים ממוסדים כמו שצריך, דומים לכל החיים האחרים, אבל ריקים לגמרי, רק כלפי חוץ, בלי תכנים שאין, שאין, כי המהויות שלכם אחרות, והן שותקות ומושתקות ומצונזרות. היא אולי לא יודעת, ואולי גם לא תדע, שהיא לסבית שמעדיפה בחורים, ואתה הומו שמעדיף בחורות, ואתה בחורה, היא בחור. זה די מסתדר ביחד, הרי המוח מה שמשנה ולא הצורה הגופנית. ביצים אדומות המסתירות כוס האבטני, או כוס המסתיר ביצים. קצת יופי, הבלכם, גורם לדייק מיצוב הסטייה המתעוררת בלעדיו עם היושר המופרז המותח קו יורד מהפה למטה, חסר הומור ושקר אחר בשפה כביכול תורת הפשטות שלא לוקחת את קיום השקר והחליל על חינניותו, קלילותו, עמומיותו המורכבת שצריך להיאבק בה, שהיא הכרחית. שד קטן ורק ומצחיק, אבל אני יש לי רגשות מדויקים. אני שומעת את הקול הדפוק שלך, המאושר, השרוף, הציני, ואני מכירה מזווית הפגיעה שאתה פוגע בי את הקול של ההומו שתפס אותי בטעות, לא הוא מנצל אותו עד הסוף כדי לעבוד עליי, אוהב לי ומחכה שיותר הכל. באמת באמת איזו טעות, התייחסתי לך כמו אל בחור, קראתי לו אתה. את מנצלת את ההזדמנות, עולה על בורותי הרגעית וצולבת אותי מיד, שוכחת את עצמך ואת הבעיה המרכזית של חייך, אולי נזכרת בהם דרך שכחתי, מעליי שוכב פרצוף שמחכה לרגישות לא הכרתית מצידי כדי להסתכל, בלי לחשוב שאני יכולה בהילוך חוזר ללמוד מזה משהו, כדי להציב לך מלכודת יותר מתוחכמת בפעם הבאה. ושוכחת שאת כמו כל אחד אחר רוצה להתקיים, להישאר בחיים, להמשיך קו רצף של הוויה שלא נחתך. זו רשעות נשית, אני מגייסת פתגם לעזרת הבנתי וקופצת על המציאה, בחיי אפשר להבין משהו. ממש מבנה נשי טיפוסי, רשעות נשית, להיות תמיד עצמך, חברה שלי מתוקה עם ביצים וגוף של בחור, החברה הראשונה שלי שממנה אני מבינה איך ראש הבחורה עובד, להתוודע למרכזיות של חיים, לאישיות המתהווה מהרף להרף, לאי המודעות של עצמך, לאי ידיעת מהות עצמך בעצמך, כשהמהות המינית היא המרכז שלה, אבל כאופי, לא כמין, משהו שאפשר להפריד אותו ולשמוע כקול נקי שאי אפשר לשחקו אם לא יודעים אותו כאילו שאיננו. אין כוס בין הרגליים, אין זין שם, נשמה חסרת גוף מסתובבת בבית, מה שמסביר את האמונות בהישארות הנפש מניתוקה מהגוף, מהתודעה. הנפש אין לגוף, אבל לגוף יש נפש, הבעות הפנים מכחישות את קיומו של הגוף, כל הזמן מדברים עלינו הנפש ואלוהים, וזה טוב מאוד, אחרת היינו שוכחים שאנחנו קיימים, חיים, אחרת הכל היה הולך לאיבוד בלי ההפרדה של צד שלישי. במקרה הזה אימות זהות בלתי אפשרית, אבל חשדנית מספיק.
רבה.